ערב טוב לדוקטור גבי אביטל. אז אני רואה שצהל מתמהמה, מאיים מצד אחד שאוי ואבוי ואוטוטו הולך להיכנס בכניסה קרקעית, כאשר כנראה המטרה היא לאלץ את החמאס להיכנע. מצד שני אתה רואה שהחמאס הם היום ירו מעל 100 טילים על אשדוד, אשקלון, תל אביב, ועושה רושם שהוא לא נכנס. והשאלה היא, ממה מפחד צהל פשוט לכסח מהאוויר והארטילריה? למה המוסר השמאלני שזה לא בסדר התקבע במדינת ישראל וחובה להיכנס אם וכאשר בכניסה קרקעית כדי להחזיר את השקט על כנו? בוא נתחיל לפי סדר. גם בעבר, גם בשבבים קודמים של מערכה עם החמאס, ירו, אני מדבר בפרספקטיבה לאחור, קח את השעות שלפני הפסקת האש בעבר, ותמיד הם היו עמוסות בירי או בפעילות הרבה יותר אינטנסיבית. זאת אומרת, זה לא חדש. אם תהיה הפסקת אש הלילה או מחר, אלא זה חידוש, הכמות הזו הם כנראה דמיינו או רצו או חשבו שתהיה הפסקת אש, אז מנסים להשיג הישגים כמה שיותר, כולל ירי מה שיותר, או באופן כללי התאפשר להם לראות יותר, אז הם ירו. כן. דבר נוסף, לגבי כניסה, לא כניסה, מוסר, אז בוא, אני רוצה לדמות את זה לדבר הבא. מה שקיבל צהל של היום, שהוא שונה מ-2006, מה שקיבל ממשלת ישראל היום, ששונה מ-2006, הוא כמו רשת דייגים סבוכים. קיבלו מצב נתון מסובך, כולל מההיבט המוסרי. כלומר, הצד המוסרי הקיים הוטמע, כפי שאמרת קודם, במחשבה, בתפיסה מזה הרבה שנים. תפיסה מעין מערבית, שאומרת שאסור לפגוע בכל מזיר, אפילו במחיר חיילים, במה שנקרא חפים מפשע. אני חולק על הגישה הזאת, אבל אני לא אומר לך מה צריך לעשות עכשיו, אני אומר מה היה צריך לעשות קודם. היה צריך לעצור את הטרור בעיבו, היה נמנע שפך דם, ואני אוסיף משני הצדדים. דבר נוסף, מכיוון שהרשת הדייגים די סבוכה, אז בינתיים במצב הקיים, טוב לכתוש אותה מן האוויר, עוד פעם ועוד פעם בתותחים. בגז של תותח עולה הרבה יותר זול מאשר בסדר גודל שלם אם לא יותר מאשר טיל מדויק שבא ממטוס. עד כדי כך מדויקים שהם פגעו היום בכלי רכב או משקר טילים בסמוך למסגד. מדינה אחרת לא הייתה חושבת פעמיים, מדינה אחרת לא הייתה לוצאת למצב הזה להתקיים, אבל השאלה הזו קיבלה ירושה. אני מסנגר עליה בתקופה הזו מפני שעשו עד עכשיו הם טובים. אני מקווה שהם לא יקרו ויכנסו, זאת אומרת, אני מקווה שלא ייכנסו לכניסה קרקעית שמסכנת חיילי צה"ל, שהסיכום, הסיום, לא ברור. אבל אני רוצה לשאול אותך, דוקטור אביטל, הרי אתה למדת בתורה, ושכתוב ואהבת לרעך כמוך, ועל זה אומר רבי עקיבא, חייך קודמים לשל חברך, ואילו בא השמאל ואומר לו, חיי האויב יותר חשובים מחיילי ילדינו, ועל זה אני שואל אותך, האם אתה מוכן שחיילים שלנו ייפלו בקרב, כדי שהאויב, בין אם הם מרימים שלט, אני אזרח, או אני חף מפשע, או אני לא מעורב, או לא? זאת השאלה. אני לא ישן כבר כמה לילות, ולא בגלל הפריימריז שאני משתתף בו, אלא מעצם החרדה, ואתה יכול לשאול אנשים, וגם כתבתי את זה, ואמרתי את זה בערוץ אחד, בערוץ 2, בכל תוכנית רדיו שהייתי בה, אני מתנגד לכניסה קרקעית מהסיבות שמנית, זה אתה. המוסר הטבוע היום בישראלי, ביהודי, של ארץ ישראל היום, אחרי 65 שנה, הוא יסודו שגוי, יסודו לא תקין. אתה דורש ממני בעצם, מעצם השאלה, לתקן אותו עכשיו בשנייה הזאת, אני חושב שזה בלתי אפשרי. לכן אסור להיכנס קרקעית, אסור לסכן חיילים, ולכתוש אותם עד פעמים הידיים. ואני חוזר עוד פעם על השיטות. ניתן, יש כתובות של כל אחד המסיק שלהם. לא יארגו אותם היום, שיארגו אותם מחר או מחרתיים. עצם זה שחיסלו רמטכ"ל, ותקדים וקפץ מבחינת הרתעה הרבה יותר למעלה. עכשיו, אני לא יודע לומר לך מה עשית לעשות בחר בוקר, אבל במסע ומתן, כפי שמתרחש עכשיו להפסקת אש, אני תומך בזה, כי אני לא רוצה שיתפתו להיכנס. אתה תומך בהפסקת אש עכשיו? הלו? כן,
כן, כן, אני שואל, אני שואל, האם אתה תומך בהפסקת אש עכשיו? אני רוצה שיהיה, לא, לא בשנייה הזאת, אלא במצב שבו תהיה כניעה, או יגיעו להסכמות, לפי התניות שישראל תובעת די בסדר. אני אבל מתנגד מלכתחילה, עוד לפני שהגעת אותי שאול, אני מתנגד לסגר ששלעת. אני חושב שאתה תתנתק בעזה לפולסופי, זה לא ענייננו, שילמנו מחיר יקר של מחיר הגירוש בהתנתקות, אין צורך, תסגור עליהם, אל תיתן להם חשמל, לא מסעיות, שום דבר, ניתוק סופי. תעשו מה שאתה רוצים שם ותהיה לי הזכות להילחם בכם מה שאני רוצה. אבל אתה לא יכול גם לתת להם חשמל, גם לתת להם מים, גם הספקה וגם סגר. זה לא תקין. אבל אני חוזר על השאלה, הרי אתה מומחה לטילים, ואתה יודע טוב מאוד שאפשר לייצר מערכת אוטומטית שמזהה שיגורים, ובאופן אוטומטי נותנת פקודת אש לסוללות תותחים שלנו לראות חזרה. אני בעד הדבר הזה, סוללת תותחים יורד בדיוק באותה שנייה שבה הזעקת צבע אדום מזהה, באותו זמן, ואחרי שיהיו כמה מכות כאלה, כבר זה יהיה אחרת. אז אני דיברתי עכשיו שבוע שעבר ואמרתי, אם תהיה לי פה לעבר תל אביב, זה היה שש שעות לפני שזה באמת התרחש, חשבתי שהתמונה תשתהל לחלוטין מבחינת היכולת התקיפה. זה השתנה מאוד, אבל זה עדיין לא במה שאני מדבר, לפי השאלה ששאלת. עדיין שתשתית לא מוכנים לבצע את מה שאתה מציע, והציעו קודמי וקודמנו לתת מערכת אוטומטית שהיא קלה לבנייה, שבה יורים בבת אחת עשרות פגזים שעולים רבע טיל מתקדם וגורמים להרתעה הרבה יותר חמורה. אז זה בדיוק השאלה שאני אשאל אותך מהתחלה. האם היו שואלים אותך, אתה אומר בקולך, אני לא מפחד מהתקפות התקשורת ומהתקפות השמאלנים, המוסר שלי הוא חד משמעי, אני בעד מערכת אוטומטית, כן או לא? כן, ממש כן, עכשיו, לא ניתן הדבר לעשות עכשיו, הייתי עושה את זה עכשיו ללא היסוס. אני לא יושב בלילות כי אני לא רוצה שחייל צהל ייפגע. בעבור שמה ייפגעו אזרחים. אני לא מקבל את המוסר הזה, לא קיבלתי את זה בעבר כשהפעו הטייס והביטחון במבצע חומת מגן, אני לא מקבל את זה לחלוטין. כן. דוקטור גבי אביטל, בואו נקווה שיצליחו לקבל שכל ולכתוש אותם מהאוויר ומהסוללות התותחים ולא יאלצו להכניס חיילים, כי אנחנו הרי יודעים שחיי ילדינו וחיילינו בסיכון הרבה יותר גבוה. הלו? תודה רבה לך.